אראה לך, אז תראי לי גם את. יש הרבה כאלה. יש הרבה כאלה, אם אתם תמחאו כפיים בין כל אחד לכל אחד, אתם לא תסכים כל פעם בחיים. אני חיברתי, כן, חיברתי אותם אחד לשני והכל. כשאימא באה הנה יפה ושעירה, לו הייתי איכס ירוק בים, לך למטבח ותביא לו סנדוויץ', איתה עם מברח, לך אחי אל המטבח, מחר את הדירה והמכונית. עכשיו יש לי... עכשיו זה קטע שהוא מעין המנון של החלזונות, של החיה, כן, לא של החיל. קטן הוא ודל הוא חדרי, ואני בו שרוי על רירי. היום אולי, אבל מחר בטוח, ומחרתיים ייתכן. ביום שלישי סביר מאוד להניח, ביום רביעי יש יסוד לשער שכן. שותקים, ואת אינך עימי, ואת אינך עימי, ואת אינך עימי, אז את ודאי אבי. משהו צריכה להיות. אלוהים שלי, אשר מאחורי הברוש, ראיתי אותך, 1, 2, 3. יש עוד אחד אחרון, וכבר נגמר. שייך לתיקי דיין מוכרחים להם. כן, אני יודע. ואז במקלחת עלתה צעקה, ורחש בכיה של ילדה שיש לה. כינמת, כינמת, כינמת. עכשיו עוד דבר אחד אחרון. עוד דבר אחד באמת אחרון, אני בן אדם מאוד רציני, כמו שאתם רואים. שתף אותי במשהו. את רוצה שאני אשתף אותך משהו? בבקשה, יש לי תפקיד בשבילך. זה שיר צרפתי של ז'אק בורל, זמר נהדר, שכבר איננו ז'אק בורל, שג'ימי אוחנה ואני תרגמנו אותו יחדיו לעברית. את מוזמנת להצטרף בפזמון החוזר שלו. תרגום עברי, השיר נקרא Ne me quitte pas, מכירה הרי Ne me quitte pas. אם תלכי עכשיו, אשאר לבד. זה הפזמון? זה הבית. רק דמעה אחת, הלכי תזלג. לא אוכל יותר, נשמתי תשבץ, כמוכה עמוק, אחרייך רץ, תנקי את הפח, תנקי את הפח, תנקי את הפח. אך, אם תישארי, יש כלים בכיור, הסלון מטונף, והילד שיקור, הכלבים כבר עשו מקיר לקיר, סירחון של כביסה בחלל האוויר, התינוק מתפלש בנהר צהוב, כוס קפה הפוך, ניצני אזוב, תנקי את הפח, תנקי את הפח, תנקי את הפח, תנקי את הפח. אמרתי לי דבר טוב. בואו. עוד. סבירת, עוד. מה יש עוד? רגע. כן. מעילי הפשוט ופנס לי בעין, ופניי לא יבשו מן הקרם עוד עדיין, כך ראית אותי ראשונה ברמזור, והיה לי ברור כמו 87 ו-605 חלק לשורש ריבוי שלישי של 4, שאהיה בשבילך כמו מוס ובוואריה, כמו בוואריה ומוס אז אליי תחזור. כן, אני השנונית ואולי גם נוחרת, אך תזכור איך נפגשנו בליל מלילות. אם יהיה זה שנית, בוא נעשה מזה סרט, ונקרין בטבעי בשישי לפנות ערב, לכל עם ישראל בטורקית מדוברת, וכל עם ישראל אז יבכה אוי אוי אוי. אם יהיה זה שנית, בוא נעשה מזה סרט, ונקרא לא פשוט הבידור.